שלום, אנחנו קבוצת תלמידים מבית ספר סודי אלתור דבוריה. עקב זיהום המים בכפר דבוריה בשנה שעברה, האזרחים מודאגים מאיכות מי השתייה היוצאים מהברז. לכן חשבנו על בניית מוצר ביתי שימושי שיאפשר לבדוק את איכות המים ויציל חיי אזרחים אחרים. לכם שאלת המחקר שלנו, אילו גורמים משפיעים על העלאת איכות מי השתייה מהברז? תחום איכות המים בישראל כולל היבטים רבים. לכל אזרח יש נגיעה שונה בנושא ותפיסות עולם שונות, שלא תמיד מעוגנות במציאות. איכות המים מהווה עבור אזרחים רבים נושא חשוב מבחינת מי השתייה. אזרחים דואגים מאיכות מי השתייה יוצאים מהברזים הביתיים שלהם ובורחים בפתרון של רכישת מים מינרליים ורכישת מתקנים שכוללים מערכת סינון מרכבות ומתקדמות. אנו מודעים שיש כמה גורמים משפיעים על איכות המים. הגורמים הם שלושה. אחד, ערך pH. המספר 7 מציין ניטרליות של המים. פחות מ7 מציין שהמים חומצים, ויותר מ7 מציין שהמים בסיסים. מי שתייה צריכה להיות בין ערך pH 6 עד 9. מים בסיסים יכולים להצביע על כך שהמים הם קשים. מים קשים הינם מהווים סיכון בריאותי, והם גורמים לבעיות של הצטברות אבנית. מים חומצים משפיעה על תהליך עיכול האוכל בקיבה. 2. ערך עקירות. מדד צלילות המים. עקירות מהווה אינדיקציה לנוכחות חומרים אחרים העלולים להשפיע על איכות המים. 3. ערך מליחות. ריכוז המלח המומס במים, שינוי בכמות המלח, משפיע על בריאות האדם, כמו בעיות במפרקים ואבנים בכליות. לצורך בחירת הפתרון, עברנו כמה שלבים ביחד. שיעור פתיחה לנושא איכות המים, העלאת רעיונות לשיטות שונות לטיהור המים, סיור למט"ש תנובה, שיעורים מדעיים בנושא איכות המים. עקב הדיונים והשיחות הנעשות בינינו לבין המורה למדעים והמדריכה והמורה של הרובוטיקה, הבענו דאגה מהשתייה, ממי הברז, מהמחלות והתחלואות, עקב שתיית מים מזוהמים. לכן התחלנו לחשוב פיתוח רובוט הבודק את איכות מי הברז, מבטיח מים לשתייה עם איכות גבוהה. הפתרון שלנו, בנינו רובוט העשוי מחלקי לגו, 3 חיישנים שנמצאים בכל מכל, יש חיישן הבדק כל הדגמה. במכל השני בודקים pH, במכל הראשון בודקים רמת ערך עקירות, במכל השלישי בודקים רמת ערך מליחות. איך עובד הרובוט? אם מקבלים התראה מאחד המכלים, אז המים מזהמים ואסור לשתות. הרובוט קישור באפליקציה בטלפון הנייד, והתראה מתקבלת דרך הטלפון. יתרונות הרובוט שבנינו. בעת הזיהום לא מנתקים את המים כי אפשר להשתמש בה לשימושים אחרים, חוץ משתייה. אין הפסקות מים, מעלה את איכות החיים, התראה בזמן אמת לאפליקציה. העלות של הרובוט עד 1,000 שקלים לא יותר. המוצר מיועד לשימוש ביתי על מנת לספק לנו אינפורמציה על מצב המים בבית. אפילו אם אנחנו מחוץ לבית, יהיה לנו אפשרות בעתיד להתחבר לרשת אלחוטית ולקבל אינפורמציה. תהיה גם אפשרות להגדיל את המתקן לשימוש יותר רחב, עם כמות מים יותר גדולה. כך יהיה באפשרתנו להתקין אותו בכניסת המים של הכפר. תהיה גם אפשרות להפעיל אותו על ידי מערכת סולארית. הרובוט מותקן בכניסת המים של הבית לאחר השעון. המים נכנסים למתקן לתוך 3 מכילים, שבו 3 חיישנים. החיישן הראשון בודק את ה-pH, החיישן השני בודק את המליחות, והחיישן השלישי בודק את העקירות. תוצאה מקבלים בטלפון בעזרת אפליקציה של ניולוג. עכשיו אנחנו רוצים לעשות הדגמה.
עכשיו אנחנו רוצים לשם החיישן הבודק את ה-BH במים חומצים. הסתכלו בו. עכשיו אנחנו רוצים לשם חיישן המילוחים במים מילוחים. הסתכלו עלה. עכשיו אנחנו רוצים לשם מים עקורים. תסתכלו. עכשיו מים נקיים.